האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. ברחבי רומניה נערכו הפגנות מצד התובעים והשופטים, לאחר שהממשלה אימצה צווי חירום ממשלתיים לשינוי חוקי מערכת המשפט. הושתה פעילותן של מספר פרקליטויות השבוע כסימן למחאה. גם דייקות, הפרקליטות לחקירות פשעי טרור ופשע מאורגן, החליטה לראשונה להשות את פעילותה בתקופה 26 בפברואר עד ה-8 במרץ, שבה יטופלו תיקים דחופים בלבד. גם השופטים בבית המשפט בבוקרשט השעו את פעילותם עד ל-7 במרץ כסימן למחאה, ונדחה הטיפול בכל התיקים התלויים ועומדים בבית המשפט, מלבד מקרים דחופים. השופטים והתובעים דורשים את ביטולו של צו החירום הממשלתי מספר 7 ונקיטת צעדים עבור השעיית פעילותה של מחלקה לחקירות עבירות במערכת המשפט עד להחלטת בית הדין האירופי לצדק בנוגע למחלקה מיוחדת זו. בינתיים, שר המשפטים תודורל טואדר הודיע כי גיבש צו חירום חדש שיבטל מספר סעיפים בצו חירום ממשלתי מספר 7 שיצר את גל המחאות. מטרת השינויים היא ביטול הסעיף הקובע כי שופטים ותובעים יוכלו להפוך לתובעים בכירים. התובעת הראשית לשעבר של הפרקליטות למאבק בשחיתות, לאורה קודרוצה קובשי, השיגה את מספר הקולות המרבי לאחר הרעיון מול הוועדה לזכויות האזרח של הפרלמנט האירופי למטרת מילוי תפקיד התובע הכללי בפרקליטות האירופית הבאה. היא השיגה קודם לכן את אותה התוצאה גם בוועדה לבקרת התקציב. אחריה דורגו הצרפתי ז'אן פרנסואה בונר והגרמני אנדרס ריטר. לאורה קודרוצה קובשי טוענת שההצבעה בפרלמנט האירופי אינה ניצחון אישי בלבד. Acest vot nu este doar pentru mine, acest vot este pentru tot sistemul de justiție. ההצבעה הזאת אינה עבורי בלבד, ההצבעה הזו היא עבור מערכת המשפט הרומנית במלואה. זוהי הצבעה עבור כל אזרחי רומניה שבשנים האחרונות תמכו במאבק בשחיתות ותמכו בשלטון החוק. זוהי הצבעה עבור השופטים והטובים באירופה שעובדים תחת לחצים. לא קיבלתי את תמיכתה של הממשלה בבוקרשט, גם לא ביקשתי זאת, לא ציפיתי לזאת ולא אצפה לזאת. בבוקרשט, אופוזיציית הימין בפרלמנט שיבחה את הצלחותיה המרשימות של התובעת הראשית לשעבר של הפרקליטות למאבק בשחיתות, והטיחה ביקורות בקואליציית הממשל של המפלגה הסוציאל דמוקרטית ומפלגת אחדות ליברלים ודמוקרטים, בטענה שאלה בגדו ברומניה וניהלו מסע הכפשה נגד המועמדת הרומניה. ההצבעה נגד, שהתקבלה מחברי הפרלמנט של המפלגה הסוציאל דמוקרטית ומפלגת אחדות ליברלים ודמוקרטים, ותגובות ממשלת השמאל בבוקרשט מוכיחות זאת. קלאודיו מנדה, סנטור מטעם המפלגה הסוציאל דמוקרטית, טען שחברי הפרלמנט הסוציאל דמוקרטים הצביעו נגד מינויה של לאורה קודרוצה קובשי לראשות הפרקליטות האירופית, בטענה שזו עשתה שימוש לרעה בתפקידה בפרקליטות למאבק בשחיתות. התובע הכללי הבא של הפרקליטות האירופית ימונה לאחר מסע ומתן שיתנהל בין הפרלמנט האירופי למועצת המדינות החברות. כלכלתה של רומניה מתמודדת עם סיכונים מוגברים, מזהירה הנציבות האירופית בדוח חצי שנתי שהוגש עבור כל מדינה חברה. במסמך שפורסם ביום רביעי, ממשלת האיחוד מציינת בין היתר כי צו החירום הממשלתי מספר 114, אך גם חוק שעבר בפרלמנט הקובע את החלתו הרטרואקטיבית של גבול עליון עבור ריביות על משכנתאות, מסכנים את תפקודו התקין של המגזר הפיננסי. בנוסף, בדוח הנציבות האירופית נאמר כי הצעדים שננקטו בצו החירום הממשלתי מספר 114 מחלישים מאוד את נדבך 2, שהוא קרן הפנסיה המנוהלת בידי חברות פרטיות. לצעדים אלה, לטענת המומחים באיחוד האירופי, ישנן השלכות שליליות על קצבאות הפנסיה העתידיות על של אזרחי רומניה בשוק ההון ויפגעו בהשקעות עתידיות, יגבירו את חוסר הוודאות ויגרמו לכלכלתה של רומניה להיות פחות מושכת, הן עבור משקיעים רומנים, הן עבור משקיעים זרים. הסיכונים הצפויים למשק ברומניה נובעים גם מהעלייה בגירעון בחשבון השוטף, אך גם עליית ההוצאות עבור כוח אדם בעקבות הגדלת משכורות המינימום במשק ושל משכורות העובדים במגזר הציבורי. הנציבות האירופית מזהירה גם לגבי הביצועים הירודים בתחום החינוך והמחקר. בניתוח שביצע, ממשלת האיחוד מדגישה את הצורך לקידום השקעות, לנקוט במדיניות פיסקלית אחראית וליישם רפורמות מתוכננות היטב. נשיא רומניה, קלאוס יוהניס, קידם בקושיצה, סלובקיה, נוכחות עקבית יותר של נאטו בים השחור, בפסגת פורמט בוקרשט 9, הכוללת את המדינות החברות באיחוד האירופי ונאטו, באגף המזרחי של הברית. מנהיגי תשעת המדינות הסכימו, בתצהיר הסופי, שהאיחוד האירופי ונאטו חזקים יותר ביחד.
הדיונים שבהם השתתף גם מזכ"ל נאטו, ינס סטולטנברג, התמקדו בעיקר בהתפתחויות הביטחוניות שבשכנות המזרחית ובאזור הים השחור, בהקשר שבו רוסיה ממשיכה לאיים על יציבותו של האזור. הוא הדגיש כי ההתפתחויות באזור הים השחור מצביעות על כך שעל מדינות הברית לפעול יותר על מנת לספק הגנה איתנה ביבשה, באוויר ובים. הנשיא יוהניס מסר כי יש להקנות תמיכה רבה יותר גם לשותפותיה של נאטו במזרח, כגון אוקראינה או גיאורגיה, על מנת להגביר את יכולותיהן להגן על עצמן מפני כל סוג של איומים צבאיים, איומי סייבר או תעמולתיים. ביוזמת נשיאי רומניה ופולין, פורמט בוקרסט 9, קיים פסגה ראשונה בנובמבר 2015 בבוקרסט ופסגה שנייה בוורשה ביוני 2018.